שלום לכם. ב-7 לינואר 1937 התייצב דוד בן גוריון בפני ועדת פיל במלון פלס בממילה שבירושלים. הוועדה מונתה על ידי הממשלה הבריטית כדי לדון בסיבות שגרמו לפרעות שהתרחשו בארץ ישראל בשנת תרצ"ו צדיקוו, הידועות בשם המרד הערבי הגדול. כשסיים דוד בן גוריון את עדותו בפני הוועדה, פנה אליו יושב ראש הוועדה הלורד פיל בשאלה הבאה: איכן כבודו נולד? ודוד בן גוריון משיב: בפלונסק. ואיכן היא פלונסק? ודוד בן גוריון משיב: בפולין. ואז פונה הלורד פיל אל דוד בן גוריון בשאלה: מעניין, כל הערבים שהעידו כאן נולדו בארץ, כאן, ואתה לא? מהי איפה זכותכם על הארץ הזאת? האם יש לכם מסמכים כלשהם? בכל זאת לנשל אזרחים מביתם אינו דבר של מה בכך. לפני שנספר מה השיב בן גוריון ללורד פיל, צריך להבין, טענתו של הלורד פיל היא טענה מוסרית. הוא האשים את הציונות במעשה לא מוסרי. למעשה הטענה הזאת איננה טענה ייחודית ללורד פיל, אנחנו משתמשים בה במהלך היום יום. לא פעם אנחנו נתקלים בתקשורת בטיעונים ובסיפורים שמציגים את ההלכה ואת תורת ישראל באור לא אנושי ולא מוסרי. זה מקומם מסיבה פשוטה, כי נעשה כאן ניסיון לבצע מעקף לשכל ולחדור אל הלב ואל ההרגשה של האדם ולמנוע ממנו להזדהות עם תורה שנתפסת כתורה לא מוסרית. השאלה הגדולה היא איך קובעים מהו מוסר ומהו אינו מוסר. מסתבר שהדבר לא כל כך מסובך. מוסר הוא יישום הערכים. כלומר, מוסר הוא סוג של שיפוט. האם המעשה שנעשה הוא טוב? אם כן, הוא מוסרי. אם הוא לא טוב, הוא לא מוסרי. ומה יקבע אם המעשה טוב או לא טוב? לשם כך אנחנו נדרשים לערכים. כלומר, הערכים שלנו והפעולה לאורם היא קובעת אם מה שאנחנו עושים הוא מוסרי או לא. למשל, כאשר אדם רודף אחר אדם אחר ומבקש להורגו, האם אנחנו צריכים לעצור את האדם שלא ירצח את חברו? תלוי. אם יש לנו ערך שנקרא קדושת החיים, ואם יש לנו ערך שהבא להורגך השכם להורגו, כל מי שיעצור את הרוצח מלרצוח את הנרצח, עשה מעשה מוסרי. אם נופל אחד מן הערכים הללו, הרי שהמעשה הזה הוא רצח והוא אינו מוסרי. כלומר, המוסר הוא היישום המעשי של הערכים שאנחנו מאמינים בהם. השאלה הגדולה היא, מי קובע מה הם הערכים שאנחנו מאמינים בהם? מסתבר שיש שתי אפשרויות, החברה או תורת ישראל. על פי תורת ישראל, הערכים לא נקבעים על ידי החברה, הם נקבעים על ידי הקדוש ברוך הוא. וכך כתוב בפרשת השבוע, פרשת קדושים: איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו, אני השם אלוקיכם. חז"ל שואלים על הפסוק הזה שתי שאלות. שאלה ראשונה, מדוע הסמיכה התורה את שמירת השבת לכיבוד הורים, ומדוע בסוף הפסוק צריך לציין, אני השם אלוהיכם? ועל כך הם משיבים, שמח שמירת שבת למורה אב, לומר, אף על פי שיזרתיך על מורה אב, אם יאמר לך חלל את השבת, אל תשמע לו. כלומר, סמיכות שמירת השבת לכיבוד הורים נועדה לומר לאדם, אם אביך שאתה מצווה לכבדו, כי הוא מעשה מוסרי, יאמר לך לעבור על ציוויי התורה שציווה הקדוש ברוך הוא, אסור לך לשמוע לו, וזהו המעשה המוסרי. מדוע? אני השם אלוהיכם, אתה והוא חייבים בכבודי. כלומר, התורה מלמדת אותנו כאן את העיקרון שעל פיו האדם צריך לבצע את מעשיו. נכון, על הבסיס המוסרי. המוסר הוא היישום של הבסיס הערכי, והבסיס הערכי על פי תורת ישראל הוא אני השם אלוקיכם. החובה שלנו לכבד הורים יונקת את כוחה מן הציווי האלוהי, ולכן כאשר האב מבקש מבנו להתנגד לציווי האלוהי, אסור לו לשמוע בקול אביו בשם ערך כיבוד הורים שהתורה ציוותה עליו. חברים יקרים, אתם יודעים מה השיב דוד בן גוריון ללורד פיל? בדיוק את מה שאמרתי לכם עכשיו, רק בשפה מדינית. הוא אמר לו כך: זכותנו ביחס לארץ ישראל נובעת לא מהמנדט ולא מהצהרת בלפור. היא קודמת לאלה. היושב ראש הנכבד של הוועדה הממלכתית או אחד מחבריו אמר באחת הישיבות כי המנדט הוא הבייבל של הציונות. אך אני יכול לומר בשם העם היהודי את ההפך. התנ"ך הוא המנדט שלנו. התנ"ך שנכתב על ידינו בארץ הזאת,
הוא-הוא המנדט שלנו. כלומר, ההצדקה המוסרית לנשל אזרחים מביתם היא התנך שבו נכתב שהארץ הזאת שייכת לנו. הבנתם את הרעיון? הבעיה הגדולה מתחילה שכשלא מסתדר הולכים לתנך, וכשמסתדר מסתדרים בלעדיו. שבת שלום.